אני במיוחד נכנסתי. What is up, guys? Today we are going to play King's Legacy, I guess. היי, תן לי Another לצטט אותי. I am going to try a little because I am not good at the game. So if you want me to do anything else, like more Minecraft, Fortnite, stuff like that, I'm gonna do everything on my channel. Hope you guys enjoy. And that's it. Please like and sub. אתה יודע מה? אתה פשוט תכתוב את זה בתיאור. בבקשה תמליצו לי על מה לשחק, פורטנייט, מיינקראפט או משחקים כאלו. בסדר? I'm not that באנגלית. good in English. Chill, bro. I'm not that good in English. Chill. אז תעשה גוגל תרגום, מה אכפת לי? Bro, they know that you're from Israel. Stop. I come. שומעים מה? אתם עושים עכשיו סרטון? אתם עושים עכשיו סרטון? אז חכו לה, אני גם מצטרף. Idiot! Then why we are speaking English? For fun? סתום אחי, אם מישהו שומע אותך אני יכולה לתת לך קופ. אם מישהו שומע את זה אני יכולה לתת לך על זה סרטון. בן. לסרטון. What do you mean? How? What? From talking Hebrew? סתום. למה? איך יעשו לי בן? לא, לסרטון רק. למה? ככה. כי אם אתה מקלל. Welcome cook. רגע, אבל בקושי שומעים אותי. למי אכפת? שומעים? יס. זה רגע, אבל... לא, עזוב, אני לא חושב שאומר יושב. Speaking English. אוקיי. אבל חכו, אל תתחילו. We already started! אוקיי. But what do you want to do that I won't... I don't understand. I don't know so speak English. מה אתה רוצה לעשות שכאילו אני לא אתחיל? לא שאתה לא תתחיל לפני שאתה... עומר, רוצה שזה... בא לי להגיד משהו. יש לי שאלה, אתה רוצה שזה היה ערוץ שלנו? כאילו שלך? למה? This is my channel. I opened it for fun and נו, בבקשה, אחי, נו. עומר, אני בפלג רצינו לעשות סדרה של קינג לגאסי, אולי היא רוצה להשתתף? אחי, אבל להגיד לך משהו, אתה רוצה סרטונים ארוכים והוא עושה סרטונים של 10 דקות. הוא פשוט מעלה אותם סתם ככה. הוא לא מש... אתה מכריח אותי לערוך. אז מה אתה רוצה מהחיים שלי? אני לא מכריח אותך, אתה אומר שאתה תערוך, שרציתי ללכת לישון. אז אתה רוצה פשוט שנעשה את זה ולא נערוך רק את הסדרה, בסדר? רק את הסדרה. רק את הסדרה, אני לא רוצה שנערוך זה. פשוט, אתה לא מלמד אותי איך לערוך. שימו אותי, wait, don't touch me. שימו אותי דקה. קודם כל, את הסדרה נעשה אותו דבר, כאילו לא בערוץ שלי, בערוץ שלכם, כי... אבל שימו אותי בטים, מה? מה? אני שם אותך, בסדר? את הסדרה כי נעשה באותו דבר לא בערוץ שלי. לא על my channel. איזה ערוץ נעשה? מה, בשלי? כן. רעיון שלך. זה רעיון שלך, לא שלי. גגה. I come. כמה זמן לוקח לזה? בגלל מתקשרים אליי? It's cheater, bro. It's cheater. What do you mean a cheater? יש פה cheater. What do you mean a cheater? Cheater, It's a fly. He's
He's a flyer. He's a bombuelo. He's a flyer. נו, איך אומרים? מהר רצח. What do you mean fast as לא, פשוט זה... as So... that? So fast. So fast, bro. It's flying בלי מתקפה. What do you mean something like that? Hey, Taki. Hey, Taki, Wacky. I wanna play for the Fishiavi. Help! Help me! Help me! I'm under the water. Help! פלג, אבל אני מקווה שלא גילית לאף אחד במה שעברתי לך, כן? מה? פלג, אתה לא גילית את זה לאף אחד על האלופי גיר זה. גיר 4? כן, אתה לא גילית את זה, אל תגלה. מה לא לגלות? אל תגלה את זה, גיליתי לך את זה בשביל שלא תגלה את זה לאף אחד. What gear אחי, 4? What is the gear 4? יש אלופי גיר 4, הוא יודע את זה, רק אומר. I small. הוא יודע את זה, אבל הוא לא יודע איפה זה נמצא. האמת, חבר שלי עבר לי בזה בהתחלה, קוראים לו מידן, הוא אמר לי לא לגלות לאף אחד. אבל פלג חבר שלו, עוד לא אני ופלג דיברנו על זה עליו, אבל פלג חבר שלו, אז אני בטוח שהוא יסכים לזה. Don't scream. אבל... אז אנחנו לא מגלים איפה זה. What do you mean? It's in the desert. למה אתה מגלה? Don't worry, I won't tell everyone. I won't tell everyone. Chill out. Oh, I dead, bro. רגע, אני צריך לעשות משהו. איך עושים את זה שזה מראה לי את הדמג'? הנה, קומבו טקסט. את זה אני גם מכיר. הנה, קומבו טקסט. אבל חכה, אני גם רוצה לעשות את זה. איפה עושים? בהגדרות. איפה, איך קוראים לזה? קומבו טקסט. אמרתי לך את זה כבר. בהגדרות, אתה נכנס להגדרות, אתה רואה הגדרות, ואז אתה רואה קומבו טקסט. איפה? לא, זה לא למטה, זה די למעלה. בא לקופטר. קופירייט. איפה? No, but other creators use that. Other creators use that song. I'm not about to get copyrighted. That is actually... פלג, איפה? בהגדר, אתה נכנס לשלוש הנקודות ויש 3 פרסים, settings, and זה, רואה מיוזיק, רואה PvP, רואה האוטו PvP off, ואז אתה רואה fast mode, מתחת ל-fast mode. הנה, קומבו טקסט. תודה. I might end the video after I so guys, please like and sub. I hope you enjoy. Come back to watch some more if you want to do anything, and see you guys later. Bye! וואי.